יאללה חבר'ה, מה העניין? שלום. מה את אוכלת? אני רוצה פורטובלו. מה השם? רחוב רינגלבלום שבבאר שבע ידוע בהברקות הקולינריות שלו, אך ממסעדה אחת קטנטנה משתרך תור שלא נראה באזור הרבה זמן. ועל מה כל המהומה? סנדוויץ'. זה טעים, באמת. מה את אוכלת, פדמן? אני אוכלת פורטובלו, כי אני לא אוכלת בשר. בפעם שעברה אכלתי את הסלמון, וזה ממש, באמת. יש גם הפתעות מגניבות בסוף, כאילו כל ביס את מגלה משהו חדש. שלום. את באה לפה לפינת האוכל? נכון, באתי לאכול. פעם ראשונה שלך כאן? לא, כבר הייתי כמה פעמים, היה לי מאוד טעים, אז אני חוזרת. הם כל פעם מפתיעים עם איזה רוטב חדש, עם איזה שילוב נחמד. ממש טעים פה. מה מגדיר את הסנדוויץ' הזה? שלום. היא לא מצליחה להפסיק לאכול, אני מפוצצת ועדיין אוכלת. שלום! מקימי המקום והעובדים בו הם קים נווה וחייל ברון. נווה, שף שברזומה שלו מסעדות כמו רפאל שבתל אביב, התחיל בשנת 2009 לעבוד בקפה רינגלבלום בבאר שבע. שם פגש את אלברון, נער באר שבעי שגר ברחוב הסמוך למסעדה, שהחל לעבוד בקפה במסגרת התוכנית לנוער בסיכון הפועלת במקום. כמה שנים לאחר מכן יצאו יחד מהקפה ופתחו את פינת אוכל. אני לא מוכר פה אווירה, אני לא מוכר פה אידאה, אני לא מוכר פה סיסמאות. אני מוכר סנדוויצ'ים מאוד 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 טעימים וטיפה שונים מהרגיל. שיערתם שזה יהיה כזה טירוף? לא, לא. ידענו שזה יהיה טוב, לא ידענו עד כמה, כאילו... גם לא ידענו למה לצפות. השמועה עברה מפה לאוזן. התור מגיע לעתים לכדי שעה המתנה. מגיעים סטודנטים, באר שבעיים, משפחות וגם מערים אחרות, מתל אביב ועד אילת, עבור סנדוויצ'ים סוגי בשר שונים או פטריות פורטובלו שלמות, במחיר נוח לכל כיס. להוציא סנדוויצ'ים ב-80 שקל לבן אדם זה גניבה. גניבה, חד וחלק. אז אתה מוצא איך להוציא סנדוויץ' טוב במחיר זול, ווואלה, להרוויח ולגרום גם ללקוחות להרוויח. סלק פירות יער וטחינה רימונים, זה השני מוזרים, אנחנו יכולים... טחינה, מה? רימונים. טחינה רימונים. כן, וואלה, טחינה רימונים אני רוצה טחינה. שמעתם נכון, טחינה רימונים וסלק פירות יער. חי וקים משקיעים את זמנם בסנדוויץ', ברעיונות חדשים ושמירה על הסטנדרט הקיים. פרסום, שיווק ויחסי ציבור לא מדאיגים אותם, והסנדוויץ' מדבר בעד עצמו. פחות מחלקים צ'ייסרים בשביל שאנשים יחזרו לפה. מחלקים צ'ייסרים בא לנו, זה בקטע נטו של חבר'ה סבבה שזרמו איתנו ברטבים ונהנו וזה היה להם עבירה טובה, שבטוח יחזרו לפה, הם יקבלו צ'ייסר. אז כמה זמן חיכיתם פה? כמה זמן זה? חצי שעה חיכינו, שווה כל רגע. זה לא שווה את התור? שווה, אבל אני רעב.